חז"ל מספרים שנבוכדנצר פעם חלם חלום והוא ראה שמלכותו בסכנה, והוא הכיר בחוכמתו של דניאל, דניאל הנביא, והוא שאל את דניאל מה אעשה כדי שמלכותי תתקיים. דניאל התלבט מה להגיד לנבוכדנצר, הוא ידע מה להגיד לו, הוא התלבט האם לתת עצה לגוי, וגוי רשע כזה. אבל היהודים היו במצב של עוני קשה בתקופת נבוכדנצר בבבל, והעצה שדניאל אמר לנבוכדנצר זה תעסוק בפרנסת עניים, תעזור לעניים ובזה תנצל מלכותך. פירוש הדבר, הוא באמת נבוכדנצר עסק בזה, בפירוש הדבר שנבוכדנצר שהיה מלך רשע מאוד והחריב את בית המקדש וכמה יהודים נהרגו בגללו, עם כל זה ברגע שהוא עסק בעזרה וצדקה לעניים זה שמר על המלכות שלו שלא תיפגע. מכאן אנחנו לומדים כמה כל מעשה שאדם עושה, ובפרט שאדם משתדל כל אחד במקום שלו, ביכולות שלו, בבחינה שלו, לעזור לאחרים. ברגע שאדם עוסק בחסד לאחרים, זה שומר עליו ששום גזרה לא תבוא עליו. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.